אומר, חובות הלבבות, תסתכל איזה עולם מופלא. הוא אומר, תראה, כל דבר, הקדוש ברוך הוא נתן אותו בעולם לפי הצורך. האוויר שאנחנו נושמים, חמצן, החמצן שאתה נושם, איפה הוא נמצא? איפה נמצא החמצן? בכל מקום. למה? כי הוא הכי נצרך. תראה לך שהחמצן רק על הגג. שנייה, אני חוזר. שנייה, אני חוזר. היית מת עד שהיית מגיע עד לגג. יש לך אותו בכל מקום. שלב הבא, מה הדבר יותר נצרך? מים או אוכל? מים. מים. שלב יותר קשה להשגה? אוכל. אומר, תראה זה יופי. אבל זהב, שהוא לא כל כך נצרך, צריך לתרוח עבורו. יותר לעומק. אתה יכול לחיות גם בלעדה. אתה רוצה מטמונים? תרד למעמקי הים. אתה רוצה להביא פנינים? היום כבר פנינים עושים, ככה מייצרים אותם. פילי פלאות. הכל מדויק. הנה, אני רוצה להקריא לכם. יש לנו פה את נתנאל הצדיק שלנו, הוא אומר לי, הרב, אתה שאתה מדבר על הנושאים האלה, אני רוצה להביא לך איזה חומר. אני רק רוצה לקרוא לכם משהו מאוד מאוד מעניין, שהוא כתב על המציאות של המים שאנחנו שותים. תראו מים, מציאות של מים. רבותיי, מים, דיברנו עליהם עכשיו, מים צריכים לשתות. בן אדם בלי מים מת, מתייבש. אי אפשר. חייבים מים. שני שליש מכדור הארץ הם מים. אתם קולטים רבותיי? שני שליש. רוב העולם זה מים. המהירות של הסיבוב של הכדור שלנו שמסתובב, אם הוא היה מת מעט את הקצב, עכשיו היה פלחם צונמי לתוך הפנים. הכל מדויק. איזה יופי. איזה יופי, איך הים עומד במקום שלו. נחלים. וכל הנחלים הולכים אל הים. איזה יופי, איזה דיוק. איך בעלי החיים מקבלים את המים שלהם בתוך הטבע. אלה צריכים ללכת יותר רחוק כדי להשיג מים. אלה יותר קרובים למים. הכל כל כך מדויק, תקשיבו טוב. למרות שהתרגלנו לחומר הזה שנקרא מים, מסתבר שהם לא פחות מאחד מפעילי הבריאה. מים המקור לחיים, בלי מים אין חיים. מים עשויים משני אטומי מימן ואטום אחד של חמצן. תבינו רבותיי, כל אחד מהם זה גז דליק ביותר. הפלק שכשמדרבבים ביחד, הם מחבים את האש. כל אחד מהם בפני עצמו יוצר דלקה פיצוץ. אתם יודעים מה זה גז מימן? אוי ואבוי זה. רבותיי, ביחד הם הופכים להיות משהו שמחבה את האש. פילי פלאות. מי עשה את זה? מי יודע לעשות דברים כאלה רבותיי? תראו לי את הכימאי הזה. אני רוצה לראות אותו. וכל זה רבותיי, כל מה שאתם שומעים, כל מה אתם שומעים, אנחנו יכולים כבר להספיק לדבר. אבל כל מה שאנחנו שומעים בקטנה הזאת זה רבותיי בעשרה מאמרות.